אתה מספר לנו בעצם שהפרקליטות הצבאית קבעה רצח איש השב"ס יוחאי אבני הוא פיגוע טרור. נכון, זה סוף לוויכוח קשה מאוד שהיה בין הפרקליטות הצבאית ובין המשפחה, וגם צריך להגיד בציבור הישראלי הסיפור הזה עורר סערה. הרצח הזה שמתרחש בגבעון החדשה ליד בנימין על ידי פעיל חמאס, אדם שישב בכלא בישראל על רקע ביטחוני, אדם שהיה עצור מנהלי על רקע ביטחוני במדינת ישראל, למעשה רוצח אותו. היום בכתב האישום כבר נכתב כיצד הוא בדיוק עושה את זה, ואפשר לספר שהרצח היה ברוטלי ומזעזע. אנחנו מדברים על 60 דקירות סכין, ולשאר הפרטים אני כבר לא אכנס, אבל באמת בשבוע שעבר מוגשת הצהרת תובע, זה הצעד האחרון לפני הגשת כתב אישום, זה כבר ממצק את כל הראיות ומהדק את כל הסיפור, כשלמרבה ההפתעה מבחינת המשפחה למעשה הפרקליטות הצבאית לא יחסה שום מניע לאומני לאירוע הזה, מה שלא מגדיר אותו גם כפיגוע טרור. עכשיו צריך להסביר, העניין הוא לא רק הוויכוח הערכי, יש פה בסוף משפחה שהיא נפגעת טרור, ומשאף אחד לא קבע אז שמדובר בפיגוע, היא לא זכאית לתגמולים של משפחת פעולות איבה, ובאמת בימים האחרונים הוויכוח הזה ככה עולה על גדותיו, והיום הוא מגיע לסיומו עד כמה שאפשר להגיד בנסיבות האלו לסוף טוב. למעשה מוגש כתב אישום בין 7 עמודים ובין סעיפי העבירה, מייחסים גם מניע לאומני. הפרקליטות כותבת שהרוצח רצח אותו בין היתר בשל היותו יהודי. עכשיו, בפעם הקודמת כשהוגשה הצהרת התובע, למעשה נטען שלפני שהוא הגיע לבית של יוחאי אבני לרצח אותו, הוא הלך וניסה לגנוב תכשיטים מבתים אחרים, מה ששפך על זה איזשהו ניחוח לאומני. אבל גם היום אפשר להגיד שלפחות זה מרמז על איזושהי תושייה שלו, שהוא הסתובב במשך הרבה מאוד זמן בתוך יישוב יהודי, כשהוא יודע שהיישוב הזה יהודי, כשהוא יודע שכתושב יהודה ושומרון אסור לו להתקרב אליו, ובכל זאת הוא נכנס לתוך הבית של יוחאי כשהוא ישן ומנהל איתו מאבק קשה מאוד, שבסופו הוא גם רוצח אותו בצורה מזעזעת וגם מצית את הבית ושורף אותו על מנת להעלים ראיות. הוא מואשם כמובן גם בשיבוש, ועכשיו אפשר להגדיר את האירוע העצוב והקשה הזה כאירוע טרור, כפיגוע.